יאללה. מה אתם יורים? יאללה בואו. למה אתה מדבר במשחק? טעות. יש עליי אנשים? מת. Back to the lobby, ניגר, ביי ביי. נוק. יש עוד אחד על שונה, זוק. תפסיק להגיד ניגר שאם שון עושה סטרים. עליי עליי! No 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 don't do this ניגר! תפסיק אחי. יעשו לו קנסל. שבור. למה התחלת כבר את הסטרים? איי איי איי! אה, די, תזרוק אותי מבחוץ! כי הוא חרבן לא, הוא חרבן על שתיכם? לא, מישהו אחר לא קשור בכלל. אוף. אל דאגו, אל דאגו. אני אסחוב אתכם מהגולג. Stop sucking dick. Very low, you nigga. Okay, come kill them, you fucking retard. Warzone lobby. Oh, yeah. רועי. אה. יאללה, יאללה, תסיימו כבר ותבואו ישר לסטרונגולד, נו. קבום! יאללה, יאללה, יא בוטים. פצע. מאחורי הקופסה. ביץ'! סוס! You died. Take this, decoy grenade. יאללה, שלא יהיה לכם תיקו, נו כבר, תנצחו, יא דבילים. אני לא יודע איפה הבן שרמוטה, לא מצאתי אותו עד עכשיו. אתה בואו עיוור, ישר רועי. לפה, בואו ישר לפה. לא ראיתי אותו, רגע ראשון. אתה עיוור, רועי, אתה עיוור. ישר לזה, ישר לפה. בואו ישר לפה. כי יש אנשים. איפה? אין אנשים, אין אנשים. יש לבן. אנשים, אני רואה אותם יורים, מה אין אנשים? זה הבוטים בטח, נו. זה לא, הם יורים על אנשים, אבל על מי הם יורים? בוטים יורים זה על לבן, בוטים או לא, על זה לבן. אנשים? בוטים יורים על בוטים. אני הולך ללבן אז. בוא לכאן. לא יודעים עכשיו בגללך. הלו. אותי דביל אבל זיו. איך אני עף מפה? הם עם האקדח הגרוע הזה. יואו, אני עומד למות. אמא. מבוטים. נו. איך בוא למות נעשה רגע מבוטים? לוט פה מאחורה. יופי, הבוט זרק לי RPK. אתם פה אם באים בפנים? אליי איפה והורגים אתם? אותי לא, בוטים, אני מזיין אתכם. אמרתי לכם, תתנו לי כאפר. איפה אתה? זה אנשים קשים אתם, אחי, תיקחו את הלוד הזה, בוא תעזרו לי מה כבר. אתה רוצה? אני לקחתי את הלודה, הורגים אותי בוטים, יש עלי 8,000 בוטים. איזה בוטים? עליי יש את כל הבוטים, אני לא יודע איפה אתה. רועי מנותק מהמשחק, רועי. אחי, אין לנו מה אתם רוצים. בוא תחי אותי. אחי, יש פה בוטים, רגע. אידל, גם אתה מנותק, אבל רועי בכלל. אוי, אני לא יודע איפה אתה בכלל, אוטיסטי, מה אתם רוצים? בוא נראה רגע. בום! כמה כסף. יואו, תראה איזה שקט. פנק הכי מלא, זהב. מה זה אחי?
רועי, בוא כבר אלינו, מה אתה עושה, אחי? יש פה הוא אנשים. נגד בוטים, לא הוא יודעים אם זה נגד בוטים או בוטים. אנשים, אחי. אנשים, הנה אנשים. בוא, זיו, בוא זריז, זה זיו. בוטים המזדיין. על הגג שמה יש אנשים, אחי, על הגג שמה. איפה זה בא? מה תהיה בוט, נו? אתה לא רואה נו, ב-UAV? אני איתך. איזה פיל אחד, נו. אתה הנה, לא רואה ב-UAV את האנשים? הנה הם באים, זה אנשים אמיתיים. זה לא בוטים. הנה! בוא, רועי, הנה, אבל אני רוץ ראיתי אלינו, פה. רועי, אני רוץ בעיה. אלינו. הנה, הוא חוצה עכשיו. אני בא, יא מזדיין, סתום כבר. מי מדבר עליך בכלל? זיינתי אותו, הוא שבור. אני הולך מסביב. הכל טוב, הכל טוב. רץ עם האקדחים, אחי. שמתי פרסיז'ן, אתה יכול לדחוף. בואו איתי כבר. אני שמתי פרסיז'ן, רק מסביב. הנה, ציינתי לך אותו. אליי, שבור. Back to the lobby, fucking nigger. ביי ביי. איזה. באתי מסביב. תביאו אמור לאקדחים. לא יודע, נראה שעובד זה. אתה אומר. תבדוק אחי, כמה FPS אתה מקבל. תראה כמה... עם כמה תקיעות. טוב, אני מחכה לכם. ועשית לאבותינו. RPG, אחי. אללהו אכבר. חרא נשק. זה... ידל, תישאר אחרי לא זה הורג, תשחק אחי. איתנו, מה הבעיה שלך? אני לא מבין. זה אפילו לא הורג בוואן שוט. מה הבעיה שלך? מה אתה... תשאר לשחק, מה הבעיה שלך אחי? אין לי זמן, אחי. איזה זמן אתה צריך? זה זמן ללכת. זמן. בוא נעוף מהמקום החרא הזה, לקחת כבר את הלודות שלך. רועי. רגע, אחי, אין לי אבל נשק שני. וואי, זה קשה הוא. סו. שני מי שיהיה מולה, יא? סמק נבוטים מהמובים האלה. רגע. מה? אין מולה, יא. אין לי. זה הנה, מסך כבר. מסוק. זה בוטים, זה מסוק אתה של כבר בוטים. בוטים. אז מה אנחנו עושים פה? לקחים לו לקח את את הלודות, הולכים פה. הלכנו. קח את האמו כבר. סימנתי לך. בוא ניקח את הבאונטי, יאללה. יאללה בוא נחתוך מפה, בוא נחתוך. לא, זין על באונטי, לא צריך יותר כלום אחי. יש לנו נסכם. בוא ניקח את הבאונטי ותביאו יביא שמישהו יביא. אני אביא, שם מק אין לי איתכם. כסף. צריך שילדים. אני הולך להביא. יש פה אולי... איפה אתה הולך אחי? עוד פעם חזרה לבפנים, מה יש לנו לעשות פה? אני הולך להביא יביא רק מהחנות. מה, אני אלך לקצה השני של המפה? אז עמק אחי, איך חטפתי פול דמאז'? קח שם אמור. בוא גם בדרך כלל באים לחנות, יהיה פה... מה יש לך אחי? תקפוץ על זה. ואז תקפוץ לפה. הופה, יביא. יש לי סלף ריבייב? כן. יאללה. שילדים, אני קונה שילדים אחי. יאללה, בואו לבאונטי ול-UAV. זרוק לי כסף רועי, זרוק לי כסף. מה אתה צריך? זרוק כסף. מה אתה רוצה צריך? שילדים, אחי? שילדים מה אתה רוצה צריך? אני רוצה לדעת מה אתה רוצה לקנות עם הכסף שלי. שילד, אתה לא שומע? שילדים. אין שילדים, אז לא. יש לי תיק פה, תיקים, קחו, אני לא יודע למה יש לי את זה. הנה, לקחתי שילד. זהו, יאללה הביתה. יש פה אמו בשבילך רועי. בעצם אני צריך אותו, אז לא. יאללה, משעממים אותי. בוא נחתוך מפה כבר, בואו לשם, בואו לשם. לא, לא הולך לשם. לך להביא לאן את אתה הולך? הבאונטי. מי צריך את שם, הבאונטי? יש שם תמיד בלאגן ביוריים. טוב, אז חכה לי. ראית את האקדחים שלי? רועי, תסתכל את האקדחים. נעקים בו. הם באופי. אתה יודע כמה לא יודעים האלה באוזן הרש. אתה יודע מה אני עושה? תסתכל אותי. תסתכל. אני בא לך ככה, הופ. תסיק. הופה, יש שם אנשים איפה שהיינו. 3 איש, הם מפגרים. איפה? תן סימון. בזה סימון שלנו? שלי. יאללה, כן. בוא נלך להרבן אותם. נו. הם נובים שלכם, הם לא מבינים שאנחנו רואים אותם ב-UAV. גם אתה היית קולט את זה אם היינו אנחנו בזה. כן, אני יודע שאם מישהו ישתלט על הזה, אז יש פה מישהו קרוב. 3 בוטים אחי, יש לך עדיין את ה... הלו מן. איפה אתה בכלל, יא בוט? היי, man. תראה מה אתה עושה.
אתה אומר לנו בוא נהרוג את האלה ואתה לבד שם נגד הבוטים האלה. הם יזיינו אותך עם טים שלם, יא דביל אחד. רועי, לא רועי, טים סובב, שלם, זה רועי, אחד. סובב, רועי, סובב. זה אחד, יא טמבל. לא, יקבל לי סיים אותם. 3, פתח את המפה, 3 אנשים. לא, אלו פה, אחד עליי. מה יש אתה עוד רוצה? אחד שמה ועוד אחד צונח, אחי. בוא תעזור לי. הוא מתקרב אליך, הבן אדם השני. אני הולך לתפוס אותו ברחוב פה. Why are you hiding? Speak now. איך הוא ראה אותי? Why are you hiding upstairs? In the room. לא מאמין לכם שאתם עושים מה שלכם. איזה בוט אתה, עידן? מקחי, הבוט הזה 0 חיים, ואתם מגרבצים לא יודע איפה. רועי אחי, לך משם, מה אתה עושה שם עדיין? אחי, אמרת שיש פה אנשים, ברחתי. לא, אבל כבר הסתובבנו מזמן ל-wanted הזה. הופה! הנה, הוא מתכוון עליך. אתה לא רואה אותה נוצץ? אחד מת. שרף את עצמו, אני לא מאמין. איזה בוט? וואו, what a bot! You are a bot, bro. יאללה, קח את הכסף, You burned תחזיר. yourself, I saw this. I saw this. לפני שהעלות שלי עושה דיספאון, נו. יאללה, מהר, תחי אותו. רק אתה עם הכסף, זיו. גם כן, הכל צריך לעשות. יש 3 עליך שם. הנה, הוא מת, הוא מת. הוא על הבית שלנו, הוא לא שם לב, תראה. אני יודע שהוא שם בגלל זה. מה אתה עושה? שימול 3. הם פה, אחי, רק בפנים. משם. רק Holding משם. for deployment. Take this time to warm up. מה תנסה? למות? קח את המסור כזה, תחזור. 3 יושבים שם לא זזים עם בוטים של החיים, אחי, אבל אחוריך כן. יש מסור. הנה, הנה, הם יצאו, הם יצאו. לא, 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 אבל איזה מילה. למה זאת פעם? איפה אתה זה? קח את המסור יש כזה. לי איזה וולקסווגן. מסוק, אחי, אני אראה לך לדעת אחי, איזה מסוק. אתה רואה מינימפ? כן, זה לא קשה, אתה לוחץ שיפט. שמאל, מאחורי המשאית. לא, זה משחק שבור, אחי. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. אני חייב אחרי זה לחזור לאקימבו שלי, אבל זה... Training is over. Time to see what you have learned. סבבה. איך אחי, המזדיין? יא בן שרפ. מה קרה לי? הוא מת? מה קרה לו? הוא מת? לא ראיתי. אין שונא, אמרת להיות במסוק אחי, אמרת לכל שיפט לא. נו, לחצת שיפט, עלית למעלה? לא! רווח לוקחים, לא שיב. אמא שלך פייטר. אצלי זה שיפט. Battle Royale. אורגינל. אז מה זה משנה? Gas is approaching your position. Move to the safe zone. איפה האקימבו שלי? אני הולך להרוג את הבוטים האלו, אחי. בוא לפה, אני אגיד לך. אני הולך להרוג את הבוטים האלו. רגע. לא, אתה לא. באים אליי, Primary הנה, מתים. objective is to eliminate all targets. אחד מת. זהו, תראה את השני, יורה בי כמו דפוק. motherfucker. I will finish your friend. Don't worry. יש לי את העלות שלי למעלה. זה לא יאמן הדבר הזה. הזון זז, אחי, ברח משם. ברח משם. הזון הולך לשאוב אותך, זיו, יא דביר. One down, one noob down. אה, יואו, אחי, איך שמעו אותו? אתה שמעת משהו באמא שלך? כן, אני שמעתי אותו. איך שמעת? חרטא. שמעתי אותו, אמרתי לך מאחוריך, אבל לא בזמן. איזה שטויות. יש רמש. איפה הם היו? זיו, תכוון אותי פה. איפה קח הם את היו? הערב רך, עזוב אותך, קח את הערב רך. אתה מת. טוב, אתה מת, אחי, אתה מת. אין לך מסכה. אתה מת. יש לך מסכה, בסדר. דרוס אותם, הם בוטים של העולמות, דרוס אותם. מאיפה אבל, יא דביל? משמאל, תסתכל פה משמאל, איפשהו משמאל. איפה משמאל? כבר המשיכו משמאל. אתם מפחדים מהזון.
סע לאדם, תדרוס אותם. איפה הם? רגע שהייתי יכול לשחק במקומך, אוף. הזזנו כמו נוב. יש לי כבר לחפש את הבוטים האלה, שאתם בלנוב מת לבד כמו איזה בוזה. אני אומר לך שהם איפשהו כבר הקצה פה, והנה, הנה, לקח את הטורון שם, הנה, זו. איזה איזר. איפה? תגיד לי איזה איפה, איזר, אחי. הנה. אני מסתכל הצידה, אחי, לא קדימה. איזה איזר. איך לא ראית? הנה, הוא עצר פה, רואים. הוא זז קצת. הנה. הנה. You took a beating. Back to base with them. אחי, זה בוט אתה. הלכתי קוצים לכם יבנו זמן. אכלת אותה. בסדר אחי, טוב לך לישון, לך לישון. יאללה, לך תמצא בן זונה. יאללה ביי. ביי. מה אומר שון? עובד לך? בוא נראה. לא שמעת, במיוט אחי. אתה מדבר לעצמך. אתה רוצה לבוא? מה? אני לא מאמין שדיברת לעצמך. משחקים או מה? ראיתי אותך גם בטוויץ' שמדבר לעצמך. תסתכל. קבל את זה. אפשר לעשות request song? הנה אני אעשה request song. איזה טרנזישן. יפה. לא, אין לי, לא הפעלתי משהו פלייליסט. מה אין לך? תעיף את הגיטרה שלא יבקשו ממך לנגן ולא תצליח. קיצר, אני אעשה request פה, request song. זה לא עובד. לחץ על הקישור ובוא נשמע. בוא נשמע את השיר והסטרים, אני רוצה לשמוע אותו. מה אתה עושה פה? סוגר רגע את ה... לא, למה? Let's talk about the song that Miley's gonna do with you guys to honor the Black Album. כן, תעביר קצת כאלה. Let's talk. Last thing, I and Funky Buck like that. Music and like to me and calming. זה מה שאתה רצית? תעביר קצת כן. הנה, מתחיל. תשים פול ווליום שנשמע, אני לא שומע טוב. אני ויואר ואני רוצה לשמוע אותו. אני לא יכול, אני עדיין שומע את המשחק אבל אחי. אני לא שומע את המשחק. תעשה F10, מה אתה עושה? מיוט לכל המשחק. מה זה כל הכלים האלה? היי אחי, אני לא יכול, זהו. תעשה, בוא נשמע. זהו. מי אכפת מה-DMC אחי? לא רוצה לקבל DMCA. מי אכפת מזה? איפה אתה? מה זה? זה אותו שיר, חשבתי שמת עוד איזה שיר. טוב, אנחנו משחקים או מה אחי? סטרים מהאופן, אי אפשר לשמוע שירים אפילו. אנחנו משחקים או מה הדיבור? או שאני מוריד סוניק. סוניק. זה. חדש לזה? זה לא החדש.
ג'נריישנס? לא. לא אחי. קיצר כנס יאללה. איפה אתה בכלל? אתה לא במשחק. סבבה, אני כאן נכנס עכשיו. שמתי את זה להורדה. 30 ג'יגה יש לך פנוי, וואו, מצב אנוש. שמתי את זה להורדה, יא אח. איפה קוד? וואי, איזה דילי יש, רק עכשיו שמתי את זה להורדה בסטרים. אין דיליי. יש. אין דיליי, אין. אני רואה, סליחה, אצלי לא אין דיליי. יש דיליי של איזה באמת 6 שניות וחצי. באמת, 1.5 שניות אפילו. טוב, לא, 2.5 שניות. 1, 2, 3. כן. אחד, שתיים, שלוש, 4. 1, 2, 3, 4. 5 שניות דיליי יש. 3, 4, 5. 5 שניות דיליי יש. בסדר, אני יכול לכוון את זה למשהו. זיו הבוט אומר לי הוא במסעדה בתל אביב. איך הוא מתלהב מהמסעדות. נייס. קילומטראז'. מה זה המסעדה הזאת? לא יודע, אבל אם הוא אומר שזה טוב. מה אתה ככה? קילומטראז', הנה. קיבל ציונים חולים. זה מסעדת יוקרה. מסעדת שף. כי הוא הולך, אחי, הוא הולך שם 1,000 שקל, אחי, וואי, על למה לי לילה. 1,800? אוי, דפוק. סטרים. חבל שהוא על 1,800. מה, אני לא, אסגור זה... אותו רגע? למה? מה הבעיה ב-1,080? טוב, אני אעשה בסטרים הבא, אני אעשה אותו שם. Cool. צ'אט. זה, ועוד אקשנס. זה הלייאוט החשוב. זה מחפש משחק, מה קורה? כן, אנחנו בסרצ'. כן?
חלק, אה? אני כבר לא שם את זה. Check your gear and weapons. We go soon. מה זה מטיפ מתחיל? מה זה? What's so funny? What's so funny, man? What's so funny? What the fuck? תעשה לי... עשית לי מיוט במשחק? המשחק שלי מלא כסף. מה? למה? אתה יודע זה לא משתלם זה. Warm up is over. Stand by for deployment to the war zone. כן, אבל אחי זה... עזוב, אני אסביר לך משהו. נכון? אני אסביר לך משהו בו. נכון? צריך ללמוד להעריך את החיים ולשמור את הדברים האלו לניצחונות הקטנים של החיים. תסתכל על התינוק הזה כניצחון אחי ולא משהו רגיל. זה כאילו עושה לך... זה עושה לך... כאילו זה נורמלי, לא נורמלי להזמין ככה אוכל. משהו פאקט כזה ב100 שקל כזה בן אדם. שזוי. כאילו אמור לעלות לך 30 שקל יכול. שזוי. הגיע למצב כאילו. 100 שקל. שמיים עבודה כאילו. Got a contract here. Let's kill them. Let's kill them. Yes. Let's kill them. Let's kill them first. Kill the noobs. Continue first. Continue with our mission. We have a mission. Kill yourself, man. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Go fuck yourself. Yeah. Come on, idiot. Come. I have a weapon. Come to me. Come. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Yeah, I got it. I fucking got it. I fucking got it. No. הגיע להם אחי, פירקתי אותם. Rocking. Maybe more. You want to say, huh? Who want to come? כן, הנה, יש פה עוד. Hello. You trying to hide? כן, אני מפעיל אותנו, פה זה כפור. Friendly recon online. שיט, זה לא נותן לי לצאת מתחרוף. שיט! הנה זה שבר את החלון השקעה. יש. איפה היה? לא עליך? לא עלינו? הנה. הרגו אותי! מה? אתה רציני? Your squad הרגו mates אותי! in the gulag now. איך אתה לא נותן לי If they קאבר? survive, מה זה? they מה עשית? redeploy. איך אתה מת? הרגו אותי, עליי, היה מישהו. מה, אתה עושה צחוק? אמרתי לך, תן לי קאבר, אני שנייה בדרום. לא יודע, לא. מה זה? טוב. בבוד. כאילו, יכול להיות שאמרת את זה, אבל You're זה in the לא מה gulag. שעכשיו. Fight for your chance to redeploy. אתה אומר את חייל או לא ומקשיב חייל? לעצמך? אתה לא חייל, אתה לא חייל. נכון, עבדים, אני זה- בבית שלך, נכון, אחי, אנחנו ביחד. לא, לא שלי, אתה לא חייל טוב, אתה חייל רע. אני חייל טוב, להגיד, אתה חייל רע. להגיד לדירות שאני אני שמעתי, משיג אחי. אינפורמציה, מזל מודיעין. טוב, וזהו, שכח, ומה שקר אתה עושה? ושכח, אחי, בצבא אין שגר ושכח. ממש לא יפה מה שעשית. נכון, שגר ושכח.
ביחד. בואו, נפספס הכל, בואו. I make the rules. Kill to escape. Die, and you never fall enter unless I send in my god and he kills you for my entertainment. One of you better die soon, or you all will. יופי! Get it done. אני לא מאמין. Your squad mate was broken. אני לא מאמין שזה שאיתי כזה נו. The enemy took that one. לא מאמין. אני גם הפסדתי. אני לא מאמין שנתת לי לסיים, אבל אחי פעם הבאה תיתן לי לסיים. רגע, לא מתת? סיימתי. כן, סיימתי, אבל תבדוק שאני לא מתת, אני גם מתתי. סבבה. מתת כאילו, רגע, היית בגולאג או שמתת בגולאג או שמתת מתתי בגולאג. במשחק? סבבה. בסדר. ב-11 יגיע האוכל שלי. לפי מה שבועות. מה הזמנת? מלא אוכל. סתם לא המבורגר יקר כזה. סתם הוא לא יקר, המבורגר זה יקר. יקר פשוט בגלל המשלוח וטיפ והכל, זה פשוט יקר. מה שכן הכי הורדתי, הרחבה ל-OBS של פורטל, זה נקרא, טלפורטר. זה נקרא משהו ממש מגניב, זה נותן לך באינטרנט להעביר את האינפוט ממחשב אחד לשני, כאילו דרך ה-OBS, כאילו לעשות סטרים, ועל המחשב פה הייתי מגיע. כאילו גם ככה עדיין ה-OBS רץ. אבל זה אחלה אופציה. Use this time to practice. We will be deploying soon. Now we face the enemy for real. איפה שון? הולכים. לא יודע, אתה
Primary objective is to eliminate all targets. Got movement. שני אנשים. לא אספתי בכלל את הזה הזה. טוב, אני מקווה שיהיה לי מספיק תחמושת. Got an enemy here. בפנים פה תזהר, אני בלמעלה, אני רואה הכל, אבל אני לא חושב שאני רדי. תגיד לי אם אתה רדי להתקיף אותם. אתה לא רוצה להתקיף אותם? אני לא יורד עליהם, אני אוריד אחד רגע, הם טפשים. עושים פה סיבובים, הנה. איזה חרטא, אחי. אני לא רואה אותם בשיט. Got movement. זהו, פה בבית. הם לא זזים, אחי. Got movement. הייתי פה למטה. Hostile mortar strike near your position. איזה הומו. We're getting stitched up! Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on the map. אתה בפנים שם? מה קורה? סבבה לי. You got gas moving in. One down, noob. Where's the friend that's camping? Where are you? אתה מוכן? למה מתקמפר פה חזק. אני איתך. אתה לא איתי אף פעם. אני איתך. בוא נקרא UAV, יש כסף? Move to the safe zone. הוא קומפר של החיים. שמעתי אותו נראה לי. לא מאמין שזה לא עבד. אני לא שומע אותך. מה אתה חושב שהוא מתקמפר? ברור. הוא לא זז, אבל כאילו הוא מחכה פה ליד החנות, לאן הוא ילך? למה אנחנו גם כזה רחוק. משחקים פה? הוא לא, אנחנו נלך לעשות את המשימה שלנו. בוא. בוא אליי, אוף, נו. Assault rifle marked. סולט רייפל? Got a contract here.
We've located high-value equipment in enemy containers. Move in and secure that equipment. מישהו שעבר מימין? בוא. עד החנות, עד החנות. Assault rifle marked. תביא לי את טוב. וואה. חנות. עלית על הגג. חולם אחי. איפה החנות? היא פה? Our UAV is orbiting the area. מאיפה יש לך כסף ל-UAV, אחי? יש לי. כמה עולה ה-UAV? הצגתי. הוא מלא תיבות חולות כאלה. קניתי כבר. טוב, קניתי, אין לך מספיק אחי. אני רוצה גם לקנות. אתה לא יכול. בוא נביא את ההתקפות האלה. מה, אין אף אחד קילומטרים, אה? כן. One safe down. 2 to go. Armor box here. Launching charge! Enemy UAV overhead. One safe remaining. בוא אליה ביחד. Gas is closing. Get to the new safe zone. בוא אליה ביחד. ביחד מה? והחסף בתיבה, כן. הפעילו עלינו UAV, שון, אנחנו נחפש אותם. אין לי. הפעילו עלינו UAV. אתה לא שומע אותי טוב? כללי, אחי, אבל... אני לא אומר שהם פה. זה אומר שהם איפשהו קרוב. בטווח מסוים שהם קרובים. טווח מסוים. זה אומר שהם פה בבתים כנראה, יכול להיות מאחורינו באו, למרות שלא נראה לי, הם פה בבתים בקיצור. בחנות פה, כנראה קנו UAV פה. יאללה, נקנה גם פה. לא צריך, יהיה לנו עכשיו פה נראה לי בדבר הזה. בוא נעשה מסיבה. נראה לי שיהיה לנו כבר, יהיה לנו קח כזה אחד. Self-revive kit here. You secured all content. Contract complete. לא, כן, יש לי אחד כזה. יכול לעשות... הנה עוד טוסטו, הנה. טוב, שיהיה עליי 2, מה אכפת לי? טוב, פה. פה לחנות, איפה החנות? היה חנות? זאת החנות, בוא לעזון, עזוב את זה. בוא איתי, בוא. בוא לא בנויים. אויבים וזה, אחי, להיות מצוידים. היה שם טרופי, לא? וואי, יש שם טרופי? נשים בתיק שם אחי. שים בתיק סטרייקים וזה, אחי, להיות מצוידים. Gas is moving. אני מצויד, מה אתה רוצה? יש לי ספר ומורטר עליי. נכון, אבל... מנישן בוקס. בוא נביא מהחנות. לא צריך. נקנה UAV, אני לא רוצה למות בגלל החנות עכשיו. זה, כן. Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover. Loot here. למה השיח מפריע לי, אחי? החנות פה בעייתית, אחי, אני מפחד מהחנות פה. למה אנחנו מתים? זה המשחק. בוא נביא מסכה עכשיו וזה. בוא נביא... אשכרה? Requesting fire mission. Target marked. אי אפשר לקנות, קנו פה כבר את ה-UAV, אחי. יש לי מסכה כבר. Strike near your location. שמו לנו, תברח.
בוא לרכב אחי בבקשה, עזוב, הרעיון שלך גרוע. בוא לרכב. בוא לרכב. בוא נמצא אחד אחר. אחי אין לך מה לקנות, קונית UAV כבר כמעט כל חנות אפשרי. צריך פשוט ללכת לזון, הכל טוב, הוא צריך UAV. נקנה את זה כבר בחנות אחרת. הנה. בוא נתקדם קצת עוד. הראיתי בו קצת, בוא נתקדם. היינו באופן. עזוב, אתה לא רואה, כי הם בקצה, עזוב, בוא אליי. אתה עיוור, אתה בטלוויזיה, אחי. אי אפשר לראות ככה משהו בטלוויזיה, זה רק במסך מחשב אפשר לראות דברים ככה רחוק. עלית לי בטלוויזיה, אחי, פה פיקסל בגודל של... אתה תראה את זה, אתה התרגלת למחשב הנייד והבנת את הקטע כנראה שפשוט במסך רגיל זה שונה לגמרי המשחק. משחק איזה אחרת לגמרי. מה יצאת? זהו, כבר מתקלפים. לא, אז מה, רגע, בוא נלך לחנות. שכחת שאתה עם הנהג נאמבר 1. איפה יש חנות? Got loot here. Gas is moving in. New safe zone located. נו. גם פה לקחו את היבי. לא, יש פה אחד. קניתי אותו. ונהנית מהמחשב הנייד. מה אתה עושה? למה? סלפי ריבייב אחי, מה עשית? קח אותו. יש לי כבר, אבל בסדר. גם לי יש. אני קונה נראה לי נשק, אני קונה נשקים אחי, זין שלי יש כבר, לי די. UAV, כן. יש פה עוד סלפי ריבייב אם אתה רוצה. Loadout drop headed your way. די. טוב, אפשר לעוף מפה אחי. יאללה, אחריך. אני יכול אולי לקרוא פלייטים. אוי, מסכה, חבל שלא קניתי מסכה. איך אין לך משחק כבר? איזה דביל אני שלא קניתי מסכה. איזה דביל. לא יודע מה להגיד לך, אתה ממש לא בסדר. Gas is inbound. פחד אימים המקום הזה. פחד אימים המקום הזה, בחוצץ. בוא נשמע לה אותה אנשים. באמת מפחיד. Safe zone is far from your location. Advise you get moving. בוא לפה. שני יורים בי ולא יהיה לי מושג מאיפה. אוקיי, בוא נעלה פה למעלה ואני אפעיל UAV. או שאני אשמור אותו לאנד גיים. שמור אותו רגע. מה זה היה? לא יודע, אני שומע פה מישהו במים. כמה FPS? בוא נראה כמה יש לך. 70. זה כאילו פחות ממה שהיה? כן. אז תעיף את הסטרים. אחי, גם ככה הסטרים רואים אותו באיכות שנייה במחלוקת. רואים מה שאני רואה. טוב, אני לא אוהב אותה, אנחנו פה פתוחים מדי אחי. כאן הספנים.
מה זה? למה heartbeat sensor out of battery? למה? יש בטרי. ואיך ממלאים את הבטרי הזה? וואי, אני חייב שידים, האמת. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Be advised, the gas is merging. Prep for contact. אפילו הביא אולי. הוא בקצה של הזון ביתרון, אפילו הביא. כן, הנה, הנה. UAV orbiting. Enemy UAV active. פה בקצה. הם בנגג. למעלה. הוא לא קיבל את זה, בוא לפה. בוא אליי פשוט. שיציץ, נו. נו, שיציץ. Be advised, UAV is exiting the AO. Hostile strike incoming. רק את עצמו כאילו, אני לא מבין. הוא נוחת, הוא נוחת. You're losing ground. The gas is merging. Expect contact. זה לא יאמן המאות האלה. לא יאמן. בוא, הגז מגיע. אוי, מאחוריי. Advise you move to the safe תתקדם zone אליי, now. די. שון, אתה חייב להפסיק להישאר ככה מאחור כל הזמן. כל הזמן יש מאחור. תתקדם. לא יכול. בבקשה, אחי, אני מבקש. אתה צריך להפסיק... די, אחי, תתקדם עליי כבר, די, תעשה קונטרול, תקפוץ ככה ותתקדם. בוא אליי. לא רוצה שטח פתוח גרוע כזה. אתה גרוע. אתה מביא גרוע, אתה לא יודע איפה הם, בגלל זה אתה אומר את זה. אתה צריך לבוא אליי כבר, אני צריך אותך קרוב למקרה שהם שניים. אז במקום שיש פה קאבר, לא ככה. אבל אתה לא הולך, אתה לא בא איתי אבל אף פעם, אתה תמיד לא סומך, אתה תמיד מאחורה, זה מעצבן. תשאר איתי כבר, פשוט תשאר, סמוך עליי, הכל טוב. לא מותג, זה בטח על הגג איפה שהוא, זהו. על הגג, הוא חייב לזוז גם. הוא עלה בטח, בשביל לתקוע אותנו. בוא לפה אליי. והיה עוד אחד מאחורינו שתדע. בוא אליי, אם הוא ייפול עכשיו אנחנו נציין אותו, בוא. איפה אתה? הנה הוא. יאללה, הנה הוא. אשכרה. Drei Platte durchbrochen hier. איך הוא זיין אותי, אני לא מבין. מה זה? איך הוא זיין אותי? אני גם לא מבין. Da war nicht, dann rush ich. שיט. Dreht sie drauf, ist da. מסיים אותי בטרסי. This is the Gulag. You'll have to fight to earn redeployment. I will finish you like a friend, motherfucker. Fuck you. אבל תבוא, אני יכול להכניס את הדברים שם. Fuck you too. איזה נובת השון. תשמע, אתה לא באף פעם קרוב. אתה לא קרוב, תפסיק להיות בזוויות שונות וכאלה. Don't kill each other, kill. Wie heißt der nochmal, John? Yes, win. Kill the bot, don't shoot. Okay, the Juggernaut. I swear to God, I won't shoot. Okay then. If you swear to God. Kill him. Oh my God, they're shooting! Watch out! There is no one left to fight. Nice, guys, have a great day. You too. אחי, זה היה יפה. איפה אנחנו נוחתים? כי הוא רצה למה הוא עשה את זה. איפה אנחנו נוחתים?
לא יודע. מה לא יודע? לא יודע, אחי. Gas לא is יודע closing להגיד לך, in. אנחנו מתים בכל Relocating the מקום, safe אין zone. נשק. אני יורד פה, נו. לא, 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 לא. זה המקום הכי פחות. זה לא טוב, זה חנות. משהו שהוא לא גם זה חנות. הנה, תראה את זה שם. חנות. תריס. יודע. כן, אני מעדיף פה עם משהו. וואה, חזרתי. אז שטקה. סלף ריבייב. סנייפר. מה זה? עשיתי דברים טובים. Gas is closing in. כן, יודע איפה הדברים. היא הולכת ריבה. Head to the safe zone now. Fuck you into it. כן, תביא את הבא, מה? הנשק הזה, בטח. כן, הבא או מה? There are 24 enemies active. Kill them all. אתה יודע למה אתה רואה אותי תמיד באופן? אתה יודע למה? כי אני תמיד מחכה לך, אחי. יש פה סנייפר. שלמה. קח. אם אתה רוצה, טוב סיגנל, אני לקחתי, נו. זה לא הכי טוב. אוי, עליי, עליי, עליי! אתה מבין מה אני מתכוון שאתה לא קרוב? לא, תעלו בזווית. Gas is inbound. Marking new safe zone. מסתתר ב4. אוקיי, אוקיי. היי. יודי רבי. תראה? what the fuck אחי? ראית איך הוא פגע בי? נראה מה עם ה... וואו, לא... You have gas moving in. דייס. אבל אם השיחה הייתי גם מכיר אתכם, הכסף שיש לו בטח, אבל... אין לי שידלינג גם, וואו. וואי, יש עליך בישועה. New safe zone located. Fucking caripicha! אין לי יותר אמרה, אין לי כלום, זהו, נגמר. Gas is moving. לא, שנייה, אני... בסדר רגע. עשיתי absolutely nothing. מזל שההוא משמאל נוב, אחי, ולא יודע עליי. You're in the top 10. הייתי עסוק Well done. אני אוריד לו רק ירייה, ואני לא ארוג אותו, מה שכן. שילחמו. וואו, אני אקום.
יאללה, עוד You've 4 got gas אנשים. inbound. Safe zone relocated. הזון זז גם, הוא הולך להוציא אותו. Gas is inbound. אחד זה הוא יירה עליך. מי מסכה? אני לא מאמין שהם שמו פרסיז'ן שספייק על העיגול הקטן הזה. הוא בא. אין לי אמו, אין לי 5 אמו. were still standing. Next time, we take the win. Gas is closing in. Relocating the safe zones. כן, You're losing ground. נייס. שון? מה? למה זה רשום שעשית 0 דמג'? עשיתי 0 כנראה. לא פגעתי בה. מה? אין מצב. כנראה, מה אחרי המשחק? לא משקר. אפס של דמי זה היה. תשמע, אבל תכף האוכל שלי מגיע. זהו, עזבת? לא? אז הוא אמר לי... תל אירו עשה. אבל בסדר, זה גם ככה, אני צריך לאכול עכשיו. בסדר, תאכל שנייה, מה? יצאתי מהקי הכל עבדותי. בוא נשים וואי. איזה משהו לראות. מה אנחנו רואים? מה רואים? מה רואים? מה זה? יואו, רצה לי משכורת 666. יואו, זה פחד. How dark is it in your mind? I can't. אני אראה את זה. הנה, האוכל תכף מגיע. נייס. כמה זה 6,000 ין to USD. 43 דולר, אחי. תראה, הבן אדם חי ביפן. אתה מבין? ליטרלי בן אדם חי ביפן. איך הוא חי ביפן, אחי? זה הזוי, אחי.
טוב, נראה לי אני רגע מכבה את האוזניות, אחי. מה? כן. אני מה? רוצה רגע לראות את הוידאו ולא בא לי לאכול עם אוזניות עליי, אחי. מה? מה שאתה שומע. בסדר, תענה. אני לא רוצה לאכול עם אוזניות עליי, אחי. מה אתה רוצה? זה לא כיף. תענה. ככה עושים, ככה הסטרימרים עושים. הם לא, אתה לא הם מסוגל להיות אוכלים את סטרימר? האוזניות. יאללה. תאבון. אני לא שומע אותך. Can't feel anything inside. Believe me when I say I'm alive and אני אוכל עם אוזניות עליי, מה הבעיה? I see the trouble that I caused. I feel the thought you never saw, but you just won't let me go. Won't let me go. Explain away the panic, but things were made for addicts. So promises a change, I put the boxes in the attic. Won't let you know. Won't let you know. Don't get close. They got eyes of stone. You've been falling to pieces. They give them new life, new meaning. Oh, they tend to hold. When you push, they pull. But the falling is easy when you're in them. How dark is it in your mind? I won't stop until I can find the depth in all of you. And I know you're far from home. How dark is it in your mind? I can feel anything inside. Believe me when I say I'm alive and you're my home. Half-Life, one of the most influential games of all time. If you're watching this, you most likely know the game, so I don't need to explain it. But with the game being 24 years old, things have obviously significantly progressed since then. And with the release of Half-Life 2 and with it the Source Engine, it was clear that the graphical fidelity was taken up a notch, or 2, or 3, or maybe 4. There is a very clear upgrade between Half-Life 1 and 2, that should be obvious. And a few people thought, what would the original Half-Life look like if it was made in the Source Engine? Well, those people were probably disappointed when Valve released Half-Life Source. Half-Life Source can be simplified as a copy-paste of the original Half-Life into the Source Engine, now with cool-looking water. And so because Half-Life Source was a huge letdown, a few people at Crowbar Collective said to each other, you know, remember that epic fail when Valve tried to make Half-Life in the Source Engine? Yes. What if we remade Half-Life in the Source Engine? Properly though. Well, guess what? Yes. They did. The result was Black Mesa. And damn, it's amazing. Now, hang on a minute. You're probably thinking right now, yo, this game came out like 2 years ago. Half the planet has probably played it by now, so why are you talking about it? Well, yeah, you're right, but I only just now have played it for the first time after having it sit in my library for איזה בן אדם אחי, אפאתי הבן אדם הזה. מה? אינפוט. טוב, לפחות תשמעו ככה משהו. a year. So it's about time. Oh, and by the way, don't take the title too seriously. Half-Life is great, and you should play it. This video is kinda just me simping on Black Mesa. Bro, don't clickbait me like that again, you bitch. Right, so Black Mesa. After having played it, and I'm sure 99% of you who have also played it will agree with me on this, Black Mesa is leagues above Half-Life Dumpster Fire. You can't even compare it to Half-Life Source, so just throw that idea down the drain, it's pointless. This is one of the best remakes I've ever played. I realize I should probably explain the difference between remaster and remake because a lot of people get confused or just don't know what they mean. So a remaster by definition is the exact same game
just with updated graphics, sounds, and sometimes engine. A good example of this is with Halo. There's regular Halo and then there's Halo Anniversary Edition. Anniversary Edition is the exact same Halo game, just with updated textures and models. In the Master Chief Collection, you can press tab at any time to switch between the two instantly. But besides the changed looks, everything else about the game is the same. That's a remaster. A remake is a complete recreation of a game from the ground up, usually with significant changes to a lot of things. Black Mesa is a remake because it changed a lot of things from the original Half-Life. Many layouts of the maps are different, many puzzles are different, the ammo counts for weapons are different, and plenty more. So that's the difference between remake and remaster for those who don't know. Also, besides being made in Source, Black Mesa says it also includes the Havok physics engine. Not sure why though, because a Google search tells me that the Source engine uses a modified Havok engine already. So, I don't know, maybe I misinterpreted that. Now you know this was probably coming, but the way Black Mesa looks is just surreal. Everything in the game is just incredibly detailed. There's so much detail that even on potato settings, it still brings my computer down to its knees and causes a blue screen. And even though the Source engine is 18 years old, it somehow still manages to rival some of the newer engines like the Unreal Engine. I feel like this game pushes the Source engine to its limits, kind of in the same way that Total Chaos pushes the Doom engine to its limits. Like, can you believe that this game uses the same engine as this? In Black Mesa, places look and feel as if you're almost there yourself. After the incident, you can see everything fall apart around you, and personally, I feel like it's presented here better than the original. Now I know that's kind of asking a lot from a game made in 1998 that looks like the Asteroids arcade game in comparison, but you know. And there are even some partial horror sections that look actually semi-scary, as intended. The outdoor areas are personally my favorite. The sheer scale of the place is super apparent. You can see jets fly across along with the alien equivalent. The weapon models are some of the most detailed I've ever seen in any game. Love it. Just like the original game, Black Mesa does environmental storytelling perfectly. And the ability to present more on the screen just adds to it. Like I said before, right after the incident, you can see the whole place slowly dissolving, shown through these scripted events and through the sheer amount of fire everywhere. One thing I like is that the sky starts out blue, and then as you progress through the game, it starts getting darker and dustier, which shows the passage of time of course, but also the current state of the environment. Slowly, as Black Mesa gets overrun with more aliens and the army is losing, the air is getting full of smoke from the fires, and dust because this is a normal day in New Mexico. Besides that, the same set pieces that were in the original are still here, like the introduction to the grunts, having devices explode, and having poor scientists getting KO'd. The inclusion of physics in Half-Life 1, because this is the Source engine, is a nice touch. But remember, the original wasn't designed with physics in mind, so in Black Mesa, plenty has to be changed to accommodate this. After the Resonance Cascade, in Half-Life 1, you're just walking through the place until you get the crowbar. In Black Mesa, the first thing you see are objects in your way, making you have to pick them up. The original doesn't have that, so it's a great way to teach players about physics without breaking immersion. Also, you know how in the original they show you how to get NPCs to follow you? Well, in Black Mesa this is delayed a bit because just a few seconds ago you just learned about physics, so they give you some time to fully process that idea. And since that was delayed, they also delayed getting the crowbar because they used this guard to teach you about this mechanic. And in the original you'd already have the crowbar, so you wouldn't even look at the guard. So they delayed some key aspects of the game to include new ones, and I think they did a perfect job of that. And because there's physics now, you can bet there are puzzles that involve that. But they're not too complicated. Usually it's finding an object that you have to attach to something, or plugging something in, and believe me, there are too many things you have to plug in this game. But I'll get to that later. There's also the using barrels that float up in water puzzles, but they're quite rare unfortunately. Oh, and you can't forget the usual Source physics jank. Getting stuck on props or not being able to jump for some reason. Yeah, there's plenty of that. Physics makes the world feel more interactable. Zombies can fling stuff at you like in Half-Life 2, and you can pick up flares to set zombies on fire, which is something the game encourages before you get the crowbar. Along with that, there's an achievement for giving toilet paper to a scientist. It's the little things, you know? I'll briefly mention the music because there's not much to talk about. There's like barely any music in Half-Life 1. In Black Mesa, they add quite a bit. In many sections, they add some epic music, usually during memorable parts or during big fights, like this section, or when you get chased by Gargantua, or when you're fighting the Gonarch, things like that. If you haven't played Black Mesa yet, it's important to know that you can't play Black Mesa like you play Half-Life. I learned that the hard way.
There's a lot different with the weapons and AI in Black Mesa to where you have to play it differently. The first thing you may notice is that the grunts can move and shoot at the same time, which is something they couldn't do in the original. It's a small thing, but it has a big effect that I can't really explain. Your movement speed is slightly slower, which you might not notice. Along with that, the ammo counts for the weapons are lowered, along with some slower reloads. Now that might seem a bit unfair, especially if you're me and you're used to just bunny hopping around the place with 50 rounds. But to compensate for this, many areas have more cover spots with ammo littered around, or have been enlarged. So all of this means that Black Mesa has a slower pace than Half-Life, and whether that's a good thing or not entirely depends on the person. I think I like it because now that it's a bit slower, you have time to look around and take in and appreciate how good each place looks. Something that I do like is that while you can't bunny hop at Mach 10, bunny hopping still exists in some way. When you run, jump, and then crouch, you slide on the floor for quite a bit. So, if you stay crouched, you can continue jumping while sliding, essentially bunny hopping. If you airstrafe as well, you can gain speed, making it faster than just running. It's actually easier than traditional bunny hopping in Half-Life 1 because you slide a lot. The only limit is that you can't make such sharp turns without losing almost all your speed, but it is still useful in a few cases, like when running from a Gargantua. Black Mesa is also a lot longer than Half-Life, almost double the playtime. If you've played Half-Life before, then Black Mesa will take you like 6 hours to finish, but if you haven't played Half-Life first, then it can take you up to 10 hours. This is because many sections have been stretched, with some new ones added that are sometimes good and sometimes not. One notable section is this one where you meet a guard, and with them you have to sneak around this hangar to not get spotted by a group of grunts, and you get an achievement if they don't spot you. Many people don't like this part, but I do. It's something extra, you know? The only gripe I have with it is that just when I'm about to reach the end, some grunt with Superman vision always manages to see me, even if I'm crouched. Not even crouched, I could probably no-clip into the ground and he'll still see me. I already mentioned how the AI is a bit different, but it's not limited to only the grunts. And okay, I have very few dislikes of this game, but this is one of them. The assassins now shoot faster because they hold 2 guns now, and maybe it's just me, but I feel like they jump a lot more often, making them the most annoying enemy in existence. And maybe I just suck at the game, but I sometimes put a whole magazine in their face and they still just jump away like it was nothing. Like what the hell? At least with the grunts, they changed the layout of the maps to compensate, but for the assassins they didn't do anything. Or maybe they did and I'm just not seeing it, who knows. And it's not just the assassins, the alien controllers now sometimes do this sort of side jump in the air when you shoot them, which is annoying, IMO. But also no matter how much you're moving, like you can run around the whole planet faster than a plane, and their shots will still somehow hit you. Every time I encounter them, I leave that encounter with about 2 health and no ammo. Okay, rant over. There are actually new enemies that I haven't seen before. You'll see different types of hound eyes. There's one that deals more damage and has armor on. Wonderful. And there's also one that blows up when they get near you, which are intuitively called the Suicide Hound Eyes. You'll also see zombies in HEV suits. Very interesting. And because they have HEV suits, you'll almost have to aim for the head because, you know, armor. And there are also these things in the Zen water, which work the same way as barnacles do, except they pull you down instead. And because of that, they're called Beneathicles, which is probably the most genius name for an enemy, okay, don't at me. But these new enemies I mentioned, you'll only see in Zen. And speaking of Zen, there's no way I couldn't talk about it. I had to. Let's be honest, Zen in Half-Life 1 kind of sucks. It feels rushed, and that's because it was, so it feels kind of bland compared to the maps on Earth. In Black Mesa, Zen is completely redone. Almost everything is different. So everything you knew about Zen in Half-Life 1, just throw it out the window because none of it is the same. Before I got to play Black Mesa, I saw a few screenshots of the Zen levels, and I thought they looked amazing, so I thought I knew what to expect and wouldn't be as amazed when I actually got to play it. But honestly, playing the game and seeing Zen firsthand and not through screenshots is a completely different experience. Like, it hits different. This Zen is probably the most beautiful place I've seen in any video game. No wonder it took like 5 years to make. Like, look at this, like, Zen here actually has a diverse ecosystem. After all, this is supposed to be the homeworld for many aliens, and I doubt they could live in an empty place. There's a lot of plant life, and annoying animals to accompany that. I could honestly spend like an hour just looking at all the different life in Zen. Meanwhile, there are no plants in Half-Life 1. The amount of time you spend in Zen has been like quadrupled in Black Mesa. In Half-Life 1, you spend like 40 minutes in Zen, maybe an hour at most. In Black Mesa, you spend like 3 hours probably. And I don't mind because it looks amazing. There's some amazing world building here too. You can see many Black Mesa facilities built here, showing that you're not the first one here at all. The original also shows this, but only through HEV suits scattered around the place. And that's it.
kind of boring. The fight with the Gonarch has been overhauled to the extreme. In Half-Life 1, the fight was like only about 10 minutes, and lame like the rest of Zen. In Black Mesa, the arenas are much larger, partly because the engine can support it, but also because you need to use the long jump module to dodge when the Gonarch charges at you. When you finish in the first arena, she runs away just like in the original, but now you have a section where you have to navigate around these small tunnels while she's hunting you down, and there's also a long chase right before you get to the final arena, conveniently shown through a line of fire. I just really like it. What's interesting is that you can also kill it with cyanogen, or just avoid the whole fight completely and run away. There are achievements for that. Zen and the Gonarch I think are just polished perfectly. I'll also briefly mention the music in Zen here. The music in Zen is more melodical and calm, which feels fitting with the overall look of Zen. While wandering around, you'll just get drawn by the music. But it's not all calm. During the fight with the Gonarch, the music picks up in heaviness again as you get to the end of the fight. The combination is just perfect. So Zen is amazing. But there's only one problem with it, and that has to do with the Interloper chapter. I'm really not sure how to feel about this chapter because there's a lot of good, but also some things that are just no. It's still infinitely better than the original though, like that's just facts. The first no for me was that after recording it, my computer died which corrupted the footage. Thanks a lot. For one thing, Interloper in Black Mesa is long as fuck. It's an hour and 30 minutes, so it takes up a good portion of your time in Zen. Not that it's a bad thing, I don't really mind because it still looks bosun. It's just something noteworthy. One thing I do like is that it shows the lives of the Vortigaunts through more environmental storytelling. The game shows how they're being enslaved and the work that they're being forced to do. One good change is that it's now made obvious when a Vortigaunt is friendly or not. In the original it was impossible to tell unless they started shooting you. In Black Mesa, the shackles that they wear will glow when they're being controlled by an alien controller. And they'll be in a more attack-ready position as opposed to just standing. Another cool thing is that halfway through, the game will stop giving you normal ammo and instead add these green crystals that give you infinite energy ammo for the Gauss gun and glow-on gun, which I personally think is pretty interesting and unique. But that's all the good stuff about this chapter. There are a few things that I don't like. Remember when I said that a lot of the physics puzzles are just plugging stuff in? Well, they took that and cranked it to 11 here. There are so many plug puzzles that they start to get stale after some time. Like, it would be fine if there were only a few, but there's a bit too many of them. It's enough to where you'll be happy when you first see them, but by the end, you can feel that you've had enough of them. Alongside the infinite supply of plug puzzles, sometimes when you complete them, you get swarmed by alien controllers, and I already said how I feel about those. There's also this specific part on the conveyor belts where there's just so much happening that you just can't keep up. Like, there's 50 alien controllers attacking, there's a bunch of Vortigaunts that are aggressive, destroying the boxes will awaken the alien grunts inside, making them attack you, and you have to destroy these little vessels that power the barriers so you can go through, all while all those enemies I mentioned are going after you. Like, just chill. But yeah, despite all the bad about Interloper, I still ended up enjoying it because I feel like the pros outweigh the cons. Of course, you can't forget about the Neolinth. I've always felt neutral about the Neolinth in Half-Life 1, but the way it's changed in Black Mesa I think makes it better than the original. First of all, he actually looks and sounds menacing and terrifying when you first see him. The arena is a lot larger, and for a reason. There are no more of these pads that launch you in the air, so they give you more room to dodge attacks. In the original, the Neolinth will often teleport you to chambers, which are first of all a bit annoying, but also disrupt the pacing of the whole fight. In Black Mesa, there are no more teleports. Yay. Instead, the Neolinth has new attacks. This includes lasers coming out of its hands, these shots from the heavens above, these waves of fire, and sometimes bringing in vehicles from Earth and flinging them at you. And now with the larger arena, you have room to dodge these attacks. The fight now consists of destroying these 3 energy things, I don't know what they're called. After that, destroy the puzzle piece that is his shield. Then destroy the disco. Ne. סתם, חיכיתי, תסתכל בדיוק. איך עושים, נו? מה איך עושים? פופ אאוט, נו ירבות. עשינו את זה כבר. נו. אבל למה אי אפשר להעיף את הלמעלה הזה? לא יודע. איך עושים את זה? חייב להיות דרך איכשהו. נכון, לא יודע איך. ננסה אצלי רגע.
Try these 3 crystals that he pulls from the ground to heal from, and after that just deal enough damage to him. The final result is an amazing view of his entire island exploding. Just in time for you to meet the G-Man. G-Man is voiced by someone different from the original, but he still does a pretty good impression. G-Man's speech is the same, except that he's sort of translucent in the background while he shows you ruined areas, similar to the beginning of Half-Life 2. I approve. But in the end, Black Mesa is just an awesome remake. It's my favorite remake, not that I've played others anyway. I feel like it's the perfect combination of remaking Half-Life and changing certain aspects that make this possibly better than the original. Of course, your opinion on that may vary, and I do think that you should still play the original. Half-Life is a big nostalgia hitter, the old graphics have a certain charm that some people prefer, and also it's a big historical landmark. But for the 2 of you that are looking for something Half-Life related that's new, then I think Black Mesa is the thing for you. But anyways, bye. מצחיק שרואים את שנינו ככה. מה, זה משחק טוב, Half-Life אין. כן, גם הוא זה ייצב בלק את מייסה. המשחקים של היום. בלק מייסה. בגלל זה טוב. אתה יודע מה צריך לעשות, מה הם עושים, אם היה לך מחשב טוב. זה... היית יכול לעשות סטרים גם בדיסקורד. כן, אבל... ואז אני מסתכל דרך הדיסקורד, ואז אני כאילו רואה בדיסקורד במקום בסטרים, ואני לא רואה בדיליי ככה כאילו. אתה מבין? טוב, נו. במבה. יש לי עוד חלק של זה. אני רגע... ישן, ואז... נפתח. אני יודע למה אני לא שומע אותך. לא. הלו, 1, 2, 1, 2. עד 2, 3 שומעים אותך, שומעים. נייס. מאיפה הבאת את זה? טוב. pretty nice. אוהב כאלו. זה חמוד. אני פחות בקטע של זה, את האמת. שמע, זה חזק רק בגלל שיש את כל הדברים שם. אבל... זה שטות כאילו. זה בשביל הצחוקי.
אבל זה הכי חזק. באמת שנשבע בעתיד. אם לא יעצרו את זה, זה יהיה שווה קצת. מה זה? דארט מול. מאיפה יש לך? אני לא יודעת שאתה אוסף כאלה. אבל תפקס. הוא רשום פה ספיישל אדישן, זה עלה לי קצת יותר. יש גרסה כזאת ששווה כמה מאות דולרים, אי אפשר להשיג אותה, אבל היא נדירה. זוהרת כזאת. קבל את זה. איפה אתה? איך אני עושה שזה תמיד יהיה on top? קליק ימיני. זה לא... יש פין כזה, עושים פין. יש כזה פין, לא פה. פספס את זה פשוט. כן, הנה פה. עכשיו אני עושה ככה לעצמי. בלם, נעלמתי. אתה כאילו עכשיו הסטרימר. ואני אעשה מכשיר. אני אעלים אותך גם. בם. נעלמתי אותך גם, זהו, אין סטרים. לא יודע. ככה טוויץ'. מה בא לי לעשות giveaway אחי בפוקימון? שיהיה לי מלא צופים. אני יכול להעיף את המסך. טוב, יאללה, לא חשוב. להעיף את המסך אני יכול. ואז אני יכול שים מישהו בטוויץ'. שים אותך ולא יראו. לא, מחשב נתקע או שעובד חלק? זה טוב. הספלתי גם עוגיות כאלה. מה, אני לא אוכל אותם? בדוק. Thanks for the subs, guys. Oh shit! Sick. Dude, my eyes are turning red as fuck. This situation is ridiculous, Mr. Wagner. And I'm holding off the Bureau from launching an inquiry. I'm posting a deputy at the house. Good one, Biff. It's more for your own protection. Good one, Triple. I wish I could explain these as more than accidents, but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this. We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up. Like my cock. It wasn't a pretty sight. Heads sawn in half and blood everywhere. These freak accidents were keeping me up at night. 4 deaths in 4 months, all apparent accidents. But I had my doubts. I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation. At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here. I was right about that. Another month went by when we got the call to go back to the house. But this time it was different. This time, it was murder.
Oh, who are we killing now? What the fuck? We actually kill someone this time? Like they know it's murder this time? Instead of being clueless the whole fucking game? October 15, 1972, eat healthy. Dude, they're never gonna suspect the kid because the kid is just, it's a child, right? Here we go again. What does the board say? Rodents don't die like me, they die when they taste me. Rat poison. Oh shit, bruh. Rat poison. Hi, Mom. You have been such a good boy lately. The fuck is this thing? Be a good boy, Lucius. Yes, you do. What's this? What? Clean up, bring her food, go do everything at the same time. Oh, let's get the rat poison chat. Any poison? Smile. Any poison? Any poison at all? Where is the poison? Wait, who am I even killing? Who the fuck am I killing? My little parking lot. זה גזמה. Who the מזל fuck לך am I 40 killing? שקל או משהו. Huh? Hello, darling. לא שומעים אותך פה. Damn, I would. I think I'm in love. You know, your uncle sure is something special. Hi, Lucius. Oh! Couldn't sleep at all last night. Had this dream of burning alive. There's nothing. There's so many people in this house. Man, it sounds like you're stressed. You know what relaxes me when I'm nervous? Jazz, Will. Alcohol. You like Oh, maybe the alcohol, maybe the poison is in here. right stuff. I had a tape in my bag you should really listen to. Is any of this poison? I'm sure you like it. Any poison? Not sure where it is right now. Have you seen it? I left it inside the car. The butler? Okay, let's find the butler. Maybe Joe Vita took it when she was cleaning. Dude, this house has it under... What the fuck? Oh, it's a wine cellar. Right. There's rats down here. Crazy. Do they have a lost and found box מה זה? ממה הזמנת? American burger. I think I'm in love. אנחנו. I think I'm in love. Okay, upstairs. Nope, wrong way. This way. The 112. Pog. Pog. Go to garden. McGolligy, you're just saying random shit. You have been such a good boy lately. Thanks, Mom. We need to reward you somehow. Wish a girl would call me a good boy. Oh? This is my parents' room. Dog. Okay. Ah. תראה איזה תשובה של מתחכם. סתם שאלתי איזה אחד שפרסם פה שהוא מיפן, ישראלי אחד. הוא אומר לי, אני שואל אותו ממה מתפרנסים שם? הוא עושה לי ממה שמתפרנסים בכל מדינה. ביפן. איזה ישראלי אחד שגר ביפן, שאלתי אותו ממה מתפרנסים שם. זה עושה לי... שיגיד לי ממה הוא מתפרנס. זה מה שאני שואל. זה לא מה ששאלת, שאלת אותו ממה אתה מתפרנס. לא... שואלים את זה, זה קידבק, בשביל לשאול את הבן אדם מה הוא עובד.
So who are you killing this time? I don't fucking know, man. I'm running around trying to fucking find my mother. כאילו זה בן אדם שלא מבין קונטקסט לשאלה. הולה? מן הסתם שאלתי את זה בהקשר לזה שהוא גר שם, לא... מה, אנשים עובדים ביפן, מן הסתם יש שם עבודות בכל דבר. לא משנה. כן, הוא גם מעצבן. Okay, let's go in here. Maybe there's rat poison in here or some shit. Oh, air pressure machine. Sick. מי זה? זה סתם משהו אקראי, לא משנה. Oh my lord. Yeah, don't mind if I fucking do. Do I get the axe too? Nope. Where's this kid putting all this shit though? Do you think they'll be alarmed if they see me walking around like this? Like my family should 100% be clued on that shit's not... Dude, they should not let a kid play with this shit. He's got the gat. Hi. Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving. I'd like to see her getting up off her fat ass and try it. True. Rat poison. Can't take this now because they will know it was me. I need to come here with everyone is sleeping. Okay. How do I sleep though? So now I need to wait till later? I want to find my mother and give her back her earrings though. Oh, who's this? Sorry, son. I really don't have time. That's my dad. Sick. Oh, who's that? Is that my mom? That's the target. What are you doing here? I'm busy. Ugly bitch. Okay. Bam, bam, bam. Hello, my boy. Mommy? Where the fuck is my mother, man? Okay. Oh, it's my mom. Hey, guapo. Hola. Where the fuck is my mother, man? Where is she? Here? Mom! I got you these! Look! Did you know I saw a crow outside today? I don't think I've ever seen one here before. Okay, what could you do next? See if there's any dirty laundry around. Laundry. Remember, sort it in the right place. Okay, let's go to the laundry now, chat. We're like literally so not suspicious right now at all. No one would ever suspect we were doing anything wrong because of how good we are. Oh, let's go this way actually. Hey, Mom. Who's the time? Be careful, Lucius. That was expensive. We're rich. Who gives a fuck? אחרת לא הייתי מזמין את זה עוד פעם. אתה מכיר את זה כבר? I know, running in halls doesn't seem very good to me. True, Kingsley, you're right. Oh, this is the laundry room. I think I'm in love. You know, your uncle sure is something special. מה זה ישראלי אחד עשה פה אינסטגרם לצ'יוואווה שלו? יש לו פאקינג מיליון עוקבים אחי. what the fuck. איזה הזוי זה שהוא יכול לעשות סטרים ויהיה לו איזה אשכרה מיליארד צופים אחי, איזה הזוי. לא מיליארד? יהיה לו לפחות אחי איזה 1,000. מה אתה רציני? יש לו מיליון פולוור. יש לו מיליון פולוור, מה 100? אתה רציני? לפחות 1,000. לפחות 1,000 אחי, אם הוא עושה סטרים. אחי, מעולה, מעולה. רק האנשים שרואים את זה באינסטגרם, את הפופ-אפ הזה שהוא עולה ללייב, זהו, זה מספיק, לוחצים אנשים, זהו, זה 1,000 איש אחי, בדוק, מינימום.
הוא פשוט לא עושה סטרים כי אין לו למה. זה באינסטגרם. אתה מבין? אבל אם הוא ינתב את זה ליוטיוב או משהו, או לטוויץ', למרות שאני בספק אחרי שהוא יכול לעשות טוויץ'. We gotta put this in here. Where the fuck is the laundry room again? Here. Yeah. Does that not count? What do I... Wait. Here. Hello, darling. Hi. I think I'm in love. How do I... Wow, your uncle sure is something special. Where do I put it? Is this not the המים הזה laundry הורג room? אותי. This is dirty laundry. What up, Zoe? בליון. Dirty laundry, I don't understand. Here. בליון. Bitch. Oh. בהמות. אתה מכיר את זה? Here. In. אתה לא פה. Hi. How do I do the thing? I think I'm in love. Oh my god, I'm not doing the laundry then. Okay, so where do I go? You have a map? הלכתי לשנייה. I know what that means. Anyway, let's have a look. טוב. We need to wait till everyone is asleep. How do I do that? Do I just go to bed? עכשיו דפוק אחי. עוד פעם נהפוך אותך להיות הסטרימר רגע. Oh, so we just go to bed? תראה איזה דפוק הוא. Okay, what could you do next? See if there's any dirty laundry around. Alright, we go to bed. Remember, sorted in the right baskets. When רואה is את זה? you can wake up in the middle of the night. Sick. Okay. We're gonna middle line. Must be careful that no one sees you awake or they will march me זה למה back לא to שומע bed. כלום? Okay, let's go chat. אתה אומר? למה לא שומע? אתה? כי אתה לא מימין, הווליום. אוקיי, תנגן. לא, אין ווליום. אתה לא שומע? לא. אז, אוקיי. אולי ככה? למה לא רואה את החום? מה the fuck? מה? מה? מה הולך פה אחי? אני לא רואה את החום. מה? what the fuck? אולי אני צריך לסגור לפתוח את החום? what the fuck? לכן לא יהיה דבר כזה. זה לא מזהה את החום. הנה. עכשיו אתה אמור לשמוע. אוקיי. שמע? כן. תראה איזה דפוק אחי. הוא גזור אחי. כלבה חמודה כזאת שהיא כאילו עצבנית אבל היא חמודה. זה כאילו מצחיק. איזה דפוק הוא אחי. She love me so much. טוב, וואו אני אחי. רוצה לרדת? את רוצה לרדת? את רוצה... what the fuck? זה הבן שלה. תראה כמה צפיות יש לו. What? You want to play? אתה רוצה לשחק נגי? תראי את זה. זה גרוע. תראה, הוא מזלזל, אתה מבין? זה כאילו כזה גרוע שזה מצחיק. גושי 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 גושי. יואר פרקור.
דפוק, אחי, ההודים האלו מתים עליו. האינדיאן הזה האלו מתים עליו, אחי. The fuck? Put an ice cube on your pet to see their reaction. Put an ice cube on. החוד שלו. טוב, הבנתי. גאון. אתה רוצה לשחק? גאון. אפשר. מה משחקים? איזה חמוד היא. You are a dog, not human. מה משחקים? היא כזאת חמודה, ואז הוא גורם לה כאילו להתעצבן, אחי. איך הוא עושה את זה? משחקים. יש אקסבוקס. נכון. ובוחרים משחק. אתה רוצה פה? לבחור, אתה לא מה? רוצה... לא יודע... עוד מעט אני אקספיירד. מונסטר הנטר. מונסטר הנטר. אני כבר לא יהיה לי, אחי, זה, עד שזה יגיע. רוצה הלו נייבר? הלו נייבר. עשינו את זה ביחד? לא מנסקאי. לא, אחי, אבל אפשר דברים שמותקנים כבר. לא מסקאי כבד. כבד? כבד, עכשיו כבד. צריך משהו כזה של... אבל זה להוריד עכשיו, עדיף. אפשר להוריד, טוב. מה הבעיה להוריד? יש לך אינטרנט מטורף. וואי, יש סיוף, תשמע, יש סיוף אחי בתוך, בגיימפאס. את הבטלפילד שכולם אמרו שהוא סבבה עכשיו. חצי כוח, רוצה? יש לי אותו מותקן. יאללה, נו תתקין, בוא נשחק, נו תתקין. לא באמת רוצה אותו. יאללה, תתקין. להתקין? תוריד, יאללה, תוריד, כן, תוריד. איפה זה? הנה. אחי, תחפש פשוט בטלפילד, מה יש לך? כן, צריך להוריד את החרא הזה, שנייה. משום מה נראה לי שה-EA פליי הזה, לא מבין את ה-EA פליי המטומטם הזה. כזה מטומטם ה-EA פליי הזה, אחי, יואו. מה זה, מה האושר שלח לי? מה? Pa. You wanna try this game?
You wanna try this? Hmm? You wanna try this game? כן, יאללה, כנס. Where does it tell me the downloads? באקסבוקס נראה לי. Found it. 12 minutes. פה זה אומר? 12 minutes. זה טס, אל תדאג, זה טס. האמת שזה מוריד בטיל, אחי, עם האקסבוקס הזה. It says 12 minutes. Let's do it. יש דרגון קווסט. What? 40? What? It just go up. The time just go up. So too stupid. What are we gonna do while this download? מעניין אם יש מוד לדום, אתה יודע? בא לי לשחק דום איטרנל, כאילו, ביחד, לשחק ביחד. יש כזה קו-אופ? כן, יש לזה קו-אופ. נייס. בוא נשחק, אחי, עכשיו. מה? דום איטרנל קו-אופ. אתה רוצה שאני אוריד דום עכשיו? יש לזה קו-אופ? איזה קו-אופ יש לדום? זה לא קו-אופ. כאילו חסר פה משחקים אחי שיש בהם קו-אופ. עושים ככה, עושים גיימס, עושים All PC games, פילטר קרוס פלטפורם קו-אופ, לא. לא שמה. לא כל קו-אופ. עכשיו, הנה זה כל המשחקים אחי. מה, איך משחקים בדום אחד בקו-אופ? אני לא מבין. דום אחד לא, אבל איטרנל. הנה, הוא אומר קו-אופ. איך אפשר לשחק? אין קו-אופ, אוף. הוא אומר שיש פה, אני לא מבין איך. ספלנקי. סתם. הנה, מישהו עשה מוד של זה. הנה, מישהו עשה מוד של זה. של מה? הנה, קו-אופ מוד. של מה? נייס. של דום איטרנל. בוא נראה, באטל מוד. קמפיין מפס. סנומן? סנומן סקאי? לא, מה פתאום. הילו? סנומן סקאי זה סשן. נתחיל אותו. הילו? לא, אנחנו משחקים בטלפילד, לא? כן, אני מוריד אותו. טוב, אני אצטרך לשלם על הגיימפאס הזה. יש לי גם פה דברים.
לשחק הולו נייט. מקס פיין. הנה, יש לזה מוד. בוא נוריד רוקט ליג. חזק. אחי, חייבים לעשות את המוד הזה. מה, אני אשחק בינתיים סוניק? לא? למה לא? זה מסיים להוריד, יאללה בוא נשחק. יש לי כבר. בוא נעשה רגע סוניק, אחי. מה זה? update. מה זה עכשיו? עושה שטויות, אחי. דיירקט איקס. חשבתי שזה מוכן. בינתיים עד בטלפילד, בוא נראה. 9 דקות הוא אומר. עוד חצי נשאר. ורואים אותך. מה? הכל אומר לי לחכות. אז זה אומר לי לחכות, אז זה אומר לי תחכה, כולם אומרים לי תחכה. אתה רואה? אתה יודע מה אני קורא פה? מה? אה?
תפסיק להתקין מיליארד דברים בזמנית. עשיתי את הדיירטיקס הזה. למה הוא מציג? למה זה מציק לי? אתה מתקין מיליארד דברים בזמנית. אני לא מתקין שום דבר, אני מתקין את זה ומוריד משחק. אתה לא מבין שהארדיס יש לו גבול? בגלל זה נתקע עד כאן? תפסיק להתקין בו זמנית, אין לך דיסק נורמלי שיכול לכתוב כל כך מהר. העיף את ההורדה בסטים תוך כדי שאתה מוריד במשהו אחר, תפסיק להיות דפר. אתה מוריד על פול... אתה מוריד על פול ספיד, ברור שזה ייתקע. כאילו ב-EA אתה מוריד על פול ספיד. זה תוקע לך את הדיסק. עצרתי את זה. אתה שמח? אני שמח, תלמד להתנהל במחשב, יאללה, די, אתה לא נוב יותר. אתה לא... אתה לא נעדוב יותר, זהו. נגמר להיות נעדוב. הרגיל מהסוני, 4, שאתה לוחץ ככה והכל עובד. הכל ככה קורה לבד. איזה חוויה איך אתה מדהימה. רגיל? איך אתה רגיל? מה זה הדבר הזה? איך אני בוחק את זה? לא. מה זה אחי? הנה, ענית לעצמך. פיסל איפה ההוא של הבדיחות שיבוא? אוף. היה מצחיק. קצת קונטנט, שיעשה קונטנט. לא יודע אם הוא אי פעם יחזור. VIP. כנראה שלא. יואו, נכנס לי פרפר לחדר. גם מי what the שמקודם fuck. נכנס אחי ויצא מהר מאוד. נכנס לי פרפר לחדר. אומרים שזה רוח. יש לי פה הרבה פרפרים. הרבה רוחות באים לבקר אותך. אתה קיבלת את הקלף, בא. מה קיבלת פה? בוא נראה מה קיבלת. אני. קיבלת סודו וודו, תתחדש. שון בנסון. תתחדש. תתחדש שון. ברוך הבא. ונראה את הדבר הבא, מה קיבלת. לא, זה גרוע. אז זה נראה כמו גובלין. גסטלי. כמו גרין גובלין הוא נראה. גסטלי זה חמוד תמיד. יש לך... עוד יש לך פה. צריך לשים אותך ככה, אחרת זה נראה מוזר. איזה פוקימונים מוזרים. האור מפריע. זה כמו החשבונות האלו. זה מייפל סטורי אחי. כן.
של זונות כאלו. אני למה לא עושה פוקוס. שנדפק לי פה במצלמה. וואי אחי, אבל הבטלפילד עכשיו לכוון את כל ההגדרות. יש כזה ג'י-פורס שעושה את זה אוטומטית, הורדת לי את זה? מה יש? כזה את ה... זה שניים שעושה את זה לבד. כן. מה זה אומר? משתמש ב-TS4 אם אתה כזה בכיין. לא קשור. וכמובן, אוי לא. יש את הקלף הזה. שנייה. אני יכול... טוב, סתם עשיתי טעות פה, עזוב. אני מוחק את זה. ובואו נתחבר רגע זריז אצלי. לוגין with גוגל. מהאימייל שלי עכשיו הם רוצים. ג'ימייל. verify. skip. בוא נראה עכשיו. unable to retrieve settings. צריך בטח לעשות לזה לאנץ' פעם ראשונה. אני עושה לזה לאנץ'. אנטי צ'יט. איזי צ'יט. מה? טוב. הנה הוא אומר לי איך לעשות. מה זה? מה זה המסך הזה, נו? זה תקוע או שזה עובד או מה קורה? אתה אומר שון. אני לא מבין מה קורה. סבבה. חכה רגע, וואו,
מה זה מספים אותך? יואו, זה מספים לך את החיים, אחי. נו, שנה. Enable menu narration. מה זה כל זה? וואו, וואו. It's enough. I only have time to explain this once. Inside the combat zone, there are two opposing armies fighting to gain and then hold sectors. The fight continues until one side runs out of reinforcements and is forced to withdraw. That's it. Now, how do you gain sectors? You gain a sector by securing the objective inside. To secure an objective, clear it of all hostiles. Once one side holds all the objectives inside a sector, it's theirs. Holding more sectors than the enemy causes them to bleed reinforcements. You bleed the other team to zero, and it's over. You take the field. Sure, you can light up hostiles and whittle down enemy reinforcements, but matches are won or lost by capturing sectors. Eyes on the prize, people. Move out! Heads up! New Cortex! U.S. forces in the vicinity! Wow. You think you can pass me through to him? I'll try! Hold on! This is Commander Connell. Who am I talking to? Kimball Gray, sir. Part of a NOPAD task force on the ground. We're engaging the Russian ground forces. Unless you NOPADs want to get caught in the crossfire, I suggest you join us. We got a choice? When? Sending coordinates. See you on the field. So much for stopping a war. What? I need to fight first time? למה זה מוציא אותי? שם אותי במשחק ישר אחי, מה? Okay, squads. Strategy. אוקיי. אני לא יכול לעשות שזה יעשה אוטומטית, ישים את ההגדרות האלה? לא יודע. בואו ננסה רגע לעשות לאנץ' מהאפליקציה, אולי זה... שמע, זה הכי איטי בעולם. אני צריך לעשות סטרים ואתה צריך לראות אותי בלפטופ בטלוויזיה, אחי. ואז אתה תראה איפה אני, מה קורה איתי במשחק ובמצלמה שלי. אומר לי using optimize. Optimize. Using optimize settings. לא חושב שזה עובד ככה, האופטימל הזה. אני מקווה. אין דבר כזה אוטומטי. אתה צריך להבין שבמחשבים
כמעט אנשים חוויית קונסול. קונים מחשב בשביל שיהיה להם את האפשרות לעשות קוסטומיזציה עד הסוף. לא בשביל שההפך, שיהיה להם פשוט. אתה מבין? בסדר, אז אני זה ואז אני אשנה פה לפי מה שהם אומרים. זה נתנהג הכי מוזר עם השלט הזה. אני צריך לזכור את הסטים, בגלל זה מתנהג. תכלס, אתה היית קצין בצבא וזה, תכלס אחי, אתה יכול לעבוד במה שאתה רוצה. כשאני חושב על זה. אתה מבין מה אני אומר? אתה רק צריך כאילו... זהו. לצלוח רעיון עבודה. זהו, על הנייר אתה סבבה. הכל בסדר. אתה מבין מה אני אומר אבל כאילו? Let's not keep them waiting. אחרי זה שהיית זה שהיית קצין נותן לך נקודות זכות. איפה? באמת. הסטינגס אחי. settings, חץ O. מה אתה עושה? חץ O. עכשיו בוא נראה רגע. למה ווינדאו? מה? Ambient inclusion, איפה זה בוא נראה? וואי. Ambient inclusion. איפה אני אמצא את זה עכשיו? אוקיי, ונגיד אנטי-אלאזינג. זה עשה את זה, מה אתה רוצה? לא, זה עבד, בימו שלא עבד. הנה, נייס. כנראה יותר מדי. עכשיו זה מה? לפטי, אלטרנטיב, לפטי. מה זה? איך גרנייד? טוב, מעניין מה קורה פה, אחי. בוא נעשה רגע... לא יודע, מעניין אם זה בסדר. אני רוצה רגע... יש... פרקטיס? איפה אני עושה פרקטיס? אין פרקטיס? הפרקטיס אחי. אני רוצה רגע... תנסה עליי כבר. אני רוצה רגע לראות שהמקשים בסדר, ואם לא לסדר את זה או להוריד TS. כי אני אוכל פה סרטים, אני לא יודע... בסרטים במשחק. כן, אני חושב שזה לא יעבוד לי.
זה לא רוצה להתחיל, אחי. איזה, אתה בארדיסק רגיל. Intelligence has revealed that על amid הזמן. satellite relaunches, the US is placing a prototype weapon into orbit. The launch site is here in French Guiana. וואי, אני חייב להפעיל DS4 נראה לי. כאילו מעניין אותי Your mission is to breach the facility and do whatever it takes to prevent the Americans from occupying it. I won't lie, you can expect resistance as the Americans dig in, but this would be a first for you, wouldn't it? וואי, למה יש לי כזה הרבה ambient occlusion או שזה לא... יואו. אפשר לראות את זה. טוב, זה לא עובד. זה כמעט עובד, זה אחד המוזרים.